עיריית תל אביב ביקשה לסגור בית כנסת במרכז רמת אביב בטענה לשימוש חורג במחסן. בית הדין דחה את העתירה וקבע כי בית הכנסת יישאר על תילו. האם מדובר באכיפה בררנית? שלום לעורך הדין קרני מור, מייצג את בית הכנסת בצפון תל אביב. שלום רב. אתה מייצג את אותו בית הכנסת ברמת אביב, וזה כתב אישום כמעט טריוויאלי שעוסק בכלל בעבירות בנייה. במקרה הזה שימוש חורג בניגוד להיתר, אלא שכאן יש החלטה יוצאת דופן של בית המשפט, כאשר אתם טוענים איך יכול להיות שמכל העסקים שפועלים במקום לכאורה בניגוד להיתר, האכיפה היא רק נגד בית הכנסת שבו אתם מתפללים ומתחזקים אותו. כן. למעשה כתב האישום הוא די טריוויאלי של שימוש חורג, אבל כאשר אתה בוחן את אותו מפלס שבו נמצא בית התפילה, אתה רואה שיש שם מחסנים שרובם, החלק הארי שלהם בכלל לא משמש לאותה מטרה של מחסנים, אלא חנויות, חדרי כושר, חנויות בגדים, כן. חנויות לאלקטרוניקה, כן. משרד עורכי דין. וכאשר בדקנו את הדבר, ראינו שנגד אף אחד מהם לא נאכף החוק. מפלא מפלא. זה בעצם מהלך די חריג של בית המשפט שכתב אישום מבוטל בגלל טענה לאכיפה בררנית. כלומר, הטענה של תראו, נגד אחרים לא פעלו, אז מדוע רק כלפי בית הכנסת שלנו אוכפים? הטענה של אכיפה בררנית היא טענה שמתקבלת לעתים רחוקות מאוד. אבל במקרה הזה אני חושב שבית המשפט עשה את הדבר הנכון, מכיוון שבאמת לא הראו אפילו צל צילו של התחלה של אכיפה נגד עסקים אחרים, למרות שבמהלך המשפט שנמשך למעלה משנה וחצי, הייתה להם הזדמנות לפחות להתחיל בהליכים נגד עסקים אחרים, כי הטענה הזו של אכיפה בררנית זו טענה שהולטה על ידינו בישיבה הראשונה מההתחלה. טוב, אתה מלווה הרבה שנים את בית חב"ד ברמת אביב, וגם את הניסיונות האחרים שהיו לייצר על הפעילות שלהם שם במקום. כן. אתה מצליח להבין ממה נובעת הכמעט רדיפה הזאת, במקרה הזה גם של הוועדה המקומית, האם ישנם גופים אחרים שמנסים לפעול נגד חב"ד ברמת אביב? אני לא מאמין שזה רדיפה של הוועדה המקומית, אני מאמין שזה כניעה ללחץ של תושבים. רוב הכתבי האישום, רובם נפתחים בתלונות של שכנים או של אנשים, אבל תפקידה של הוועדה המקומית, או יותר נכון של התביעה, זה לבחון כל דבר לגופו, לראות את זה בפרספקטיבה רחבה, ולא לרוץ ולהגיש כתבי אישום. Okay. אני לא חושב שפה העירייה היא זו שלחצה, זה היה לחץ של תושבים שהבשיל לכדי כתב אישום, ואני חושב שלא חשבו פעמיים לפני שהחליטו להגיש רק כנגד חב"ד את כתב האישום הזה. טוב, טוב שבית המשפט עשה את הצדק באופן הזה, במקרה הזה. עורך הדין קרני מור, תודה רבה לך על הדברים. תודה רבה לך.